Okay, I'm going to read some gospel verses in Hebrew. Nakel gamal lavor derech hur hamachat, mibo ashir el malchut haElohim. Bo v'sha'ar hatzar, ki rahav hash'ar, v'haderech rahava hamolicha el ha'avadon, v'rabim hem havayim shema. Umatzar hash'ar, v'haderech matzara hamolicha el hachaim, umotzeha mates misparhim. לא חל הקורא לי, אדון, אדון, יבוא למלכות השמיים, כי אם העושה רצון אבי אשר בשמיים. הן יודעים אנחנו כי עברנו מן המוות אל החיים, באשר אהבנו את אחינו. איש אשר לא יאהב את אחיו, שוכן מוות הוא. בזאת נשכיל מהי אהבה. כי הוא נתן נפשו תחת נפשנו, כן גם אלינו לתת נפש תחת נפש אחינו. מי הוא אשר לו הון בארץ, וראה את אחיו בחוסר כל, וקפץ רחמיו מאיתו? איך תלן בו אהבת אלוהים? ילדיי, אל נהבניב שפתיים, ובמענה לשון. כי אם במעשה יד ובדרך אמת. אז אמר ישוע אל תלמידיו, מי החפץ ללכת אחריי, ישליך את נפשו מנגד, ויישא את צלבו, וילך אחריי. כי מי החפץ להציל את נפשו, תכרת לו. ומי אשר יחריט את נפשו למעני ימצאנה. כי מה ביצע לאיש? אם יקנה לו את כל הארץ, ונפשו תכרת לו. ומה ייתן איש פדיון נפשו? כי עתיד בן האדם לבוא בכבוד אביו עם מלאכיו, ואז ישלם לכל איש כמעשהו. אם אהבתם אותי, את מצוותיי תשמרו. וזאת היא מצוותי, לאהבה איש את אחיו, כאשר